בני משפחת עזריה הגיעו הבוקר לבית הדין הצבאי בקריה בתל אביב עם מעט מאוד ציפיות ועם הרבה תקווה בלב. עם איזה תחושות אתם מגיעים לדיון היום? עם הרבה תקוות. למען כל העם. הפעם זה יקרה? למען כל העם אני מקווה. שנתיים ושבוע לאחר שאלאור עזריה ירה במחבל מנוטרל בתל רומדה בחברון, התכנסה ועדת השחרורים הצבאית לדון בקיצור עונשו בחצי. אלאור הגיע עם המלצות ברורות שנחשפו כאן בערוץ 20 לראשונה, לפיהן התנהגותו בכלא הייתה למופת, וכי אין מניע לשחרורו, אולם לאחר טיעוני עורך הדין יורם שפטל, התביעה הצבאית התנגדה. מאחר ובעוד זמן קצר מאוד האסיר צפוי להשלים את ריצוי שני שליש מעונשו, אנו סבורים שאין להקל כעת, אמרה עורכת הדין, אלוף משנה שרון פנחס זגגי, התובעת הצבאית הראשית. מאחר ובחוות הדעת שהוצגה אין חריגים בהתנהגותו, אנו מתירים את שיקול הדעת לוועדה בסיום ריצוי עונשו בתום שני שליש ממאסרו. אוי לנו ואבוי לנו שאנחנו גם עכשיו, שנתיים לאחר תחילת הפרשה האומללה הזאת, התביעה עדיין מנסה בכל כוחה להאריך את מאסרו של אלאור עזריה, והיא ממשיכה וממשיכה עוד שישה שבועות בפנים, עוד חמישה שבועות בפנים, כמה שאפשר, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. עורך הדין יורם שפטל קרא לחברי הוועדה לשמור על עצמאותם כפי שהעניק להם המחוקק. התובעת התבלבלה לגמרי בין טיעונים לעונש למהות הדיון, כאן אמר עורך הדין שפטל. בנסיבות אלו ראוי שהוועדה תחזור למתווה שהמחוקק קבע לה, ושהוא שאין שום הבדל בין ועדת החצי לוועדת השליש. אני מאוד מקווה שהוועדה תשים קץ לביזיון הזה, ואלאור עזריה בליל הסדר יישב יחד עם כולנו, עם בני ביתו ובני משפחתו, כאדם חופשי, ויחגוג עם כל עם ישראל את חג החירות. לקראת סיום הדיון נעמד אלאור עזריה מול חברי הוועדה. גם הפעם הוא לא הביע חרטה, אולם לקראת סיום דבריו פנה אל השופטים וקרא להם לשחררו. לקראת חג החירות המתקרב אני מבקש מכם, תנו לי לחזור הביתה לשקם את חיי ולרפא את הפצע הגדול שנפער בי, אמר אלאור. אני מבקש מכם, שחררו אותי הביתה. בימים הקרובים תעביר הוועדה את תשובתה לשני הצדדים. בנסיבות הקיימות מחד אין סיבה שהוועדה תדחה את הבקשה, אולם גם אצל משפחת עזריה מבינים שלאור התנגדות התביעה הצבאית הסיכוי קטן מאוד. אם אכן הוועדה תדחה את הבקשה, אלאור ישתחרר בעשרה בחודש מאי.